ראיתי כשרצים עם מישהו, ריצה מטורפת לכיוון חדר. ראיתי שתי רופאים שעומדים על מישהו. אז ראיתי את השתי רופאים האלה רק מלפנים. וקראתי שפתאום זה אני שם. אתה רק להגיב משהו, להגיב. מה אתה צועק? אבל חוץ מעצמך אף אחד לא שומע. כל המדדים מראים שהאדם נמצא במצב של קומה, אבל למעשה, מבחינת הפעילות המוחית, הוא לא בקומה. הוא שומע, הוא רואה, הוא מבין. גיל, זו תופעה שאנחנו עדיין לא יכולים להסביר באופן מלא. כמה מקרים כאלה את מכירה? בעולם אני שמעתי על שני דיווחים כאלה. ואז הבנתי שאם יש מצב ובטעות הכל יהיה בסדר, אני חייב לדעת את כל מה שאמרו לי עדיין. שזה מה שהחזיק אותי, התחלתי לשנן הכל מה ששמעתי. הוא שמע הכל מההתחלה. הכל. מספיק בן אדם אחד ששוכב במצב של גיל, וינסו להעיר אותו והוא יצטרך להיות במצב הזה רק 4 שעות, ולא 44 שעות. אז אנחנו את שלנו עשינו. תופעות כאלה בהחלט משנות פרוטוקולים.